אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון לאדוני, כל העושה במלאכה יומת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. חתם סופר מביא פשט נפלא. אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. והפסוק מזכיר כאן, כל העושה מלאכה יומת, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. למה התורה מזכירה רק לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת? כתוב, כל העושה בו מלאכה יומת, והמדובר פה על 39 אבות מלאכות. יש 39 אבות מלאכות, כמו שרומזים, ממה שכתוב, אלה הדברים. אלה גימטריה 36. הדברים, מאות רבים, שניים, אז זה 38. זה אלה דברים, הדברים, ההי, בא להוסיף עוד משהו, זה ביחד 39. אז יש 39 אבות מלאכות. אלה הדברים אשר ציווה השם. אז רק אומרים, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. הפוך, אם זה 39 אבות מלאכות, אז צריך להגיד אלה הדברים אשר ציווה השם שלא לעשות אותם. אז המהר"ל דיסקין אומר, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם ששת ימים תעשה מלאכה. כאילו, תמשיך את הפסוק מיד. זה ששת ימים תעשה את 39 אבות מלאכות, אבל ביום השביעי לא תעשה אפילו מלאכה אחת מה39 האלו. אומר החתם סופר, מה39 אבות מלאכות האלו, אז כשעם ישראל היה במצרים, אז המצרים היו מעבדים אותם עבודת פרך. עבודת פרך היו מעבדים אותם גם 39 אבות מלאכות. אז הוא אומר רמז יפה, פרך באטבש, פי מתחלפת עם ו', רש חלפת עם ג', יש לנו ו' וג', וכף מתחלף עם למד. אז זה יוצא ביחד 39. הוא אומר, לכן בקידוש, כשאנחנו אומרים בקידוש, אומרים זכר ליציאת מצרים, שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, ובמצרים היינו משועבדים ב-39 אבות, זאת אומרת שהם משועבדים אותנו בזריעה, קטירה, להיות מעמר, לדוש, לחרוש, אבל כשיצאנו ממצרים אז אנחנו חופשיים. אז לכן גם בקידוש אנחנו אומרים זכר ליציאת מצרים, שביציאת מצרים נתנו לך קצת מרגוע. אומר, אבל ההבדל בין יציאת, בין מה שהיה במצרים לעכשיו, שבמצרים אם הגוי היה רוצה איזה תבשיל, אז זה לא מעניין את הגוי אם אתה תבשל לו את זה באש, או שיהיה תבשיל בחמה. אתה תעשה לו חביתה, תחמם איזה מחבת באש, ויהיה לך ככה חום גדול, ותעשה לו חביתה במחבת, אבל זה תבשיל של החמה, לא תבשיל של האש. לא מעניין, אתה אומר, תעשה לי חביתה, מה אכפת לי איך תעשה? אבל התורה אמרה, שרק תבשיל האש, רק תולדות האש עשו, אבל חמה, השמש, זה מותר. אז הוא אומר לכן, מהתורה. מהתורה. חמה עצמה, מה שהחכמים עשו זה תולדות חמה. כן, תולדות. תולדות חמה. תולדות. אבל מהתורה, גם תולדות חמה מותר. תולדות האש, אסור מהתורה. תולדות חמה מותר. ישירות מהחמה, אפילו החכמים מתאימים. כן. אז הוא אומר, לכן, התורה אמרה, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם, כל העושה במלאכה יומת. אבל לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. זאת אומרת שמה שאני מצווה אותך, במצרים, אז היה לך, היית צריך לעבוד גם תולדות, גם בחמה וגם באש. זאת אומרת, שהוא היה מצווה אותך, היום היה לך לעשות, לבשל לו איזה משהו, אז לא אכפת לו איך תבשל. בין אם זה בישול בשמש, בין אם זה בישול באש. אבל מה שהתורה אומרת, זה רק לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, זה רק אש. זה לא מלאכה בחמה. מלאכה בחמה, אז הנה חינם יותר. רבי נתן אייבשיץ אומר פשט נפלא. הוא אומר, בלוחות הראשונות, בעשרת הדיברות, אז כתוב ש... זה מופיע פה. בפרשת יתרו, זכור את יום השבת לקדשו, ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת להשם אלוקיך. למה? למה לא תעשה כל מלאכה? כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם, וינח ביום השביעי, על כן ברך השם את יום השבת ויקדשהו. אז זאת אומרת, שהציווי הזה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו לשבות ממלאכה, זה כי ששת ימים עשה השם, והקדוש ברוך הוא שבת ממלאכה, זה זכר למעשה בראשית, לא זכר ליציאת מצרים. זכר למעשה בראשית. האש נבראה רק במוצאי שבת. כתוב שבמוצאי שבת, אדם הראשון היה ככה עצוב, וקדוש ברוך הוא נתן בו דעה, שפשף שתי אבנים, ויצא אש. מתוך העצבים. אז למה, מתי האש נבראה? במוצאי שבת.
למה אנחנו מצווים על עשרת הדיברה שאנחנו מצווים על שמירת שבת? לזכר למעשה בראשית. אז אם זכר למעשה בראשית, אז אולי יהיה מותר לי להוציא אש בשבת. הקדוש ברוך הוא לא שבת ממלאכה. ביום שבת, הקדוש ברוך הוא לא שבת מהדלקת אש. כי עוד לא היה אש בכלל ביום שבת. אז אולי היה מותר להדליק אש בשבת. לכן באה התורה ואמרה, לא, לא תמרו אש בכל משבתכם ביום השבת. צריך להיזהר, אש לא מדליקים ביום השבת. טוב, השלה הקדוש רומז, לא תמרו אש בכל משבתכם ביום השבת. צריך להיזהר מאוד. תבערו אש בכל מושבותיכם, סופי תיבות, שלום. צריך מאוד להיזהר שהאש לא תבער ביום השבת, שלא יהיה מחלוקת. יש מחלוקת, השם ישמור. שטן מקטרק בשעת הסכנה, שטן אוהב את הזמנים האלה. צריך מאוד להיזהר. כל השבת? מה? כל השבת? מה זה כל השבת? מה כל השבת? כל השבת, כן. כל השבת יש את ה... בעיקר, צריך להיזהר, כן. ביום שישי בעיקר. יום שישי זה הזמן. אבל ביום השבת צריך להיזהר. כי כתוב ש... אין עוד דומה מצווה שהאדם עושה בשבת למצווה שהאדם עושה ביום חול. אין עוד דומה עבירה שהאדם עושה ביום השבת לעבירה שהאדם עושה ביום חול. עבירה בשבת זה יותר חמור מאשר עבירה ביום חול. זה כמו שבן אדם מלכלך איזה מקום. אז יש הבדל בין אם הוא מלכלך ברחוב לבין אם הוא מלכלך בפלטין של מלך. זה לא אותו דבר, הוא עשה את אותו לי, הוא זרק סיגריה על הרצפה. זרק במדרכה או זרק בארמון של המלך? זה לא אותו דבר. שם המעניש, שם החומרה היא יותר גדולה, לכן צריך להיזהר. במדרש כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, לך תקהיל קהילות, מרן בבית יוסף מביא את זה, לך תקהיל קהילות שיהיו דורשים בהלכות שבת. ויקהל משה את כל העדת, אלה הדברים אשר ציווה השם, ומיד אומר להם על מלאכת שבת. למה אומר על מלאכת שבת? מה זה קשור שבת למלאכת המשכן? אז רבי זלמן סורוצקין אומר דבר יפה, שלא תחשבו, עם ישראל יחשוב, הנה יש לנו עכשיו את מלאכת המקדש, יש לנו עכשיו את בית המקדש ומשכן, זה היה הרי מקום השראת השכינה, נו אז אם יש לי משכן, אז מה אני צריך עכשיו את השבת? ככה בן אדם היה חושב. לכן באה התורה ואומרת, יש הבדל, יש זמן שהוא קדוש ויש מקום שהוא קדוש. מקום שהוא קדוש בבית המקדש, אבל השבת זה זמן שהוא קדוש, והשבת עדיפה יותר, כי השבת זה לדורותיכם, זה לדורות. אין מושג כזה שחרב את המקדש, אין שבת. אבל בית המקדש, בזמן שחרב את המקדש, חרב את המקדש, אין לנו. אבל יש כמה טעמים למה חרב. אבל השבת, ברגע שגם אם חרב את המקדש, אבל השבת תמיד ישנה, השבת תמיד נמצאת. כן, צריך מאוד להיזהר ולדעת, כמו שדיברנו הרבה, אדם חכם לא יבזבז את השבת על גרעינים ועיתונים וכל השטויות וזה. חבל לבזבז את השבת על דברים, יש כל כך הרבה דברים טובים, יש ברוך השם שיעורים. אדם צריך פשוט לרדוף ולחפש איך למלות את השבת ביותר רוחניות. הנשמה היתרה כשמגיעה למעלה לשמיים, במוצאי שבת כתוב בזוהר הקדוש בפרשת שלח, הקדוש ברוך הוא שואל אותה, איזה חידוש שמעת בשבת? מה היא תגיד? איזה חידוש? איזה חידוש? שמעתי איזה כתוב בעיתון הזה כך וכתוב כאן ככה, כמה גרעינים פיצחתי? אין בעיה שאדם יפצח גרעינים, אני מסכים, עונג שבת, ואדם שטוב, בבקשה, עונג שבת, אדם יענג. אבל שלא יעשה את כל השבת זה, יביא לעצמו עכשיו ערימה של קשקושים שהוא צריך לקרוא, וזהו. כל השבת שלך אתה מבזבז אותה על זה? יש, ברוך השם, היום התרבו כל כך השיעורים, כל מה שאתה רוצה, אתה רוצה שיעור בהלכה, שיעור בהגדה, שיעור בפרשת שבוע, במה שבן אדם רוצה, יש. רק תבוא ותמלא. אדם... מה? אין זמן בשבת לסבא, כל שיעורים. אדם צריך פשוט למלות את עצמו ולתפוס. חכם לב ייקח מצוות. בהמשך הפרשה רואים, וזה מתקשר למה שאנחנו מדברים עכשיו, הנשיאים הביאו את אבני השוהם ואת אבני המילואים, לאפוד ולחושן. רש"י מביא שהנשיאים התעצלו בהתחלה. אמרו, התנדבו הציבור, מה שמתנדבים, שהם התנדבו, אנחנו נשלים. וכיוון שעם ישראל היו צריכים להתנדב, היו תוך שני יומיים, שני בקרים, והם הביאו לב נדבה בבוקר בבוקר. תוך יומיים הביאו את כל נדבת המשכן. אז כבר לא נשאר להם מה להביא. אז הם, כשהיה את חנוכת המזבח בנשיאים, אמרו, אנחנו באים ראשונים, אנחנו לא מחכים, אם אנחנו נחכה לא יישאר מה להביא. אז הם קפצו והביאו ראשונים. בפרשת השבוע הנשיאים הורידו להם אות יוד. למה הורידו להם אות יוד? לפי שהתעצלו מתחילה. רש"י מביא, וזה מדרש,
זה שורש העצלות. אנחנו מדברים פה על הנשיאים. הנשיאים האלו זה הנשיאים שכתוב בפרשת שמות ויוכו שוטרי בני ישראל. אלה השוטרים הנוגסים שפרעו הרשע שם אותם שהם יהיו האחראים על ההספקה כמה לבנים לעשות. וכשפרעו הפסיק לתת תבן לעם, אז הם הורידו במכסה של הלבנים. והשוטרים לא היו מגלים מי הביא פחות, מי הביא, מי לא הביא, לא. והם היו סובלים על הגב שלהם, סובלים את המכות. ואלה הנוגסים, הם על הגב שלהם סבלו מכות בשביל לא להציק לעם ישראל. אז אלה הנשיאים, היו אנשים... אלה הנשיאים, אנשים חשובים. ואף על פי כן, תדע לך, שורש של עצלות. ככה רש"י מביא, זה מדרש חז"ל, זה שורש של עצלות. לא הבאתם, הפסדתם. זה הפסד לדורות. זה הפסד לדורות. הנשיאים לדורות לנצח, נחסר להם אות י' משמו של הקדוש ברוך הוא. זה אות י', זה שמו של הקדוש ברוך הוא. זה רואים, חכם לב ייקח מצוות. אין ערבות. סיפרתי לכם פעם, מה שורש הישיבה שלנו סיפר חכם שלום, שיהיה בריא ואומר, שבת אחת הוא ירד לכותל. היה רגיל לרדת לכותל כל יום, יש לו רשימה, כל מי שמביא לו שם, הוא מתפלל עליו. עד שתבוא תגיד לו שהכל בסדר. כל זמן שלא, הוא ימשיך להזכיר את השם. הוא ירד שבת אחת, הוא ירד לכותל, הוא אומר, רואה איזה בן אדם, הוא אומר, אני לא יודע מאיפה הוא, מהעולם העליון או העולם התחתון. איזה עולם, הוא נראה משונה מאוד. אז הוא ניגש אליו, אומר לו, הרב, תגיד לי, איפה מניחים פה תפילין? שבת. אומר לו, מה, אתה לא יודע, שבת לא מניחים תפילין. אומר לו, מה הרב, אני בעד שבאתי לפה, אתה לא יכול לסדר לי משהו שאני אניח תפילין. אומר לו, אתה לא יודע, בשבת לא מניחים תפילין, אין.